למעלה משלוש שנים שאני משמש בתפקיד, אני יכול בנקל לאתר תהליך מאוד משמעותי שאני רואה אותו לנגד עיניי, וככל שאני יכול גם מנסה להשפיע עליו. וזה העמקה של המעורבות של משפחות ונציגי משפחות בקבלת החלטות שקשורות לתהליכים בתחום בריאות הנפש על כל גווניו. ההתחלה הייתה פשוטה משני טעמים. א', ההשפעה הייתה מוגבלת, וב', כולנו חנינו בלב של איזשהו קונצנזוס, הסכמנו עם כל דבר. אז אם ההשפעה היא מוגבלת, אז גם החיכוך קטן יותר במידה ויש פינה שלא מסכימים בה. ואם בנוסף על כך מסכימים על רוב הדברים, אולי על כולם, אז הספינה נעה, ולא צריך להיות בעל מיומנות תקשורת יוצא דופן, לא עולם אגף בריאות הנפש ולא נציגי המשפחות, כדי שהסיפור יזרום. הנושא הגדול היה נושא שהסכמנו עליו, קידום הרפורמה בבריאות הנפש. ההשפעה הייתה יחסית מוגבלת, השפעה הכוונה ביחס להיום. ודברים עברו בצורה חלקה מאוד. גם היום הדברים עובדים יפה, אבל זה רגע, בוודאי בכנס הזה, לציין שהם עובדים יפה על בסיס יכולת של תקשורת שהיא נדרשת יותר, היא משמעותית יותר. מדוע? א', כי השפעה גדולה יותר, וזה באמת תהליך מבורך, השפעת הנציגים. אני רק לפני שבוע היינו בדיון מנהלת רפורמה, הדיון היה על הרחבה של היקף מיטות פסיכיאטריות, הרחבה צנועה במקומות מסוימים. אני יכול להגיד לכם באמת בוודאות, כמי שמארגן את הרשימות ומתכנן ומציע את הדברים, שנציגכם השפיע בהערה שלו על המיקום ועל אופי של המיטות, של מיקום המיטות, חד משמעית, זה לא דברים באלמה. הגעתי אחרי הדיון, ישבתי על הטבלה הקיימת, על הטיוטה שלי, שיניתי אותה מול הערה של נציגכם. אבל, בנוסף על כך, אנחנו, ככל שההשפעה גדלה ומגוון הנושאים רחב יותר, אנחנו גם מגיעים למקומות שבהם אין בינינו הסכמה. בין אם בגלל שאנחנו, מכיוון של האגף, צריכים להתמודד עם אילוצים משאביים, תקציביים, שנציגיכם לא תמיד מודעים למשמעות שלהם עד הסוף, ובין אם כן אנחנו במחלוקת. וכאן, פה אני מגיע לנושא של המפגש הזה, שהוא התקשורת, כי פה כולנו נבחנים. גם ביכולת ההקשבה שלנו, גם ביכולת להסכים שלא מסכימים, ולהמשיך לנהל דיאלוג בידיעה שזה לא סיפור של הכל או לא כלום, זה לא סיפור של הצלחתי אם קיבלתי 100% ממה שקיוויתי אליו. לפעמים שביל הזהב הוא הדבר האופטימלי בחיים הוא האמצע. ולדברים האלה, כאמור, נדרשת מיומנות תקשורת של כולנו, ולהבנתי, זה האתגר שהולך ומעמיק, כי ככל שהמעורבות יהיה עמוקה יותר ומגוון הנושאים יהיה גדול יותר, ככה גם פוטנציאל אי ההסכמות יהיה גדול יותר. אנחנו שם. אני חייב להגיד שהדיון הוא מאוד פורה ומאוד בוגר, ואני מאחל לכולנו גם המשך העמקה של הקשר, גם שיפור מתמיד של התקשורת, וכמובן, כמובן, גם העמקה של ההשפעה של המשפחות על ההחלטות שאנחנו מקבלים. אז אם היום הזה יתרום לכך, יצא כולנו נזכרים, ואני מאחל לכולם, כמובן, ודאי, מי שישלים את היום, יום מלא, עשיר ותורם. תודה רבה.